כמה בקשות קיבלתי למדריך איפור לתחפושת של וונסדיי. אז יאללה, בואו נתחיל. מתחילים כמובן עם הטיפוח הרגיל שלנו, ואז אנחנו עוברים למייקאפ. למייקאפ אני ממליצה לבחור מייקאפ שהוא פשוט בהיר מדי בשבילכם. אתם רוצים לראות חיוורים בלי חיוניות באור, ושיראה הכי וונסדיי שיש. כנ"ל גם עם הקונסילר, אנחנו ניקח קונסילר שהוא בהיר מדי בשבילנו. אם יש לכם ממש קיוויות מתחת לעיניים, שימו קצת קורקטור ואז את הבהיר, כדי שלא יצא לכם יותר מדי אפור. אני מטשטשת את הכל ממש ממש מהר ובקלילות, שום דבר פה לא צריך להיות מדויק, כי שוב, זה לא איפור ביוטי כרגע, זה פשוט צריך לראות חיוור ומת, אבל מצד שני אתם רוצים עדיין שזה יראה יפה, כאילו אתם מכירות אותי. אני כל לוק שאני עושה, גם אם זה פורים, תמיד אני לוקחת את זה למקום שיפה ומחמיא. להצללות אני משתמשת בהצללה מאוד מאוד אפורה, שימו לב, לא משהו כתום, אתם לא רוצים לחמם את הפנים, ואני בעצם מייצרת את הפנים שלי, שהם יהיו כמה שיותר דומות לשחקנית שמשחקת את וונסדיי בסדרה החדשה המאוד מפורסמת וויראלית. אני חושבת בגלל זה גם כולם מבקשים השנה את וונסדיי, בגלל הסדרה בנטפליקס. אני בעצם עושה פה הצללות אף, לחי ועצמות הפנים שלי, וגם לא לשכוח לעשות את הקלפט, את הפס הזה שיש לה בסנטר. אני לוקחת עיפרון לבן ובעצם שמה בפנים, זה קצת מגדיל את העיניים. לפני שאני בעצם משתמשת בצללית בהירה, על כל האפף בגדול, כי אני לא רוצה שהצללית האפורה שאני אניח על העיניים עכשיו, יתפס ביותר מדי פיגמנט. אני רוצה מה שאנחנו קוראים לו באנגלית wash of color, זאת אומרת אני רוצה לשים בצורה מאוד מאוד כלילה ועדינה את האפור הזה, ולאט לאט לבנות את זה ולטשטש את זה, שזה יראה מין סוג של מלוכלך. ואז את קו הריסים שלי אני תוחמת עם עיפרון, לא לעשות את זה עם אייליינר, כי שוב אתם לא רוצים ביוטי, אז לעשות את זה עם עיפרון ואז עם מברשת קטנה, פשוט לטשטש את זה. אתם רוצים שזה יראה קצת מרוח. אני גם תוחמת טיפה את קו הריסים התחתון, זה גם נותן יותר מראה של עין פתוחה וגדולה, קצת יותר תיאטרלי, כמו שעשו לה בעצם בסדרה. ואז אני משתמשת במאסקרה, אתם יכולות לעגל ריסים אם בא לכם, המאסקרה שלי לדעתי לא ממש מצריכה מעגל ריסים, כי היא נורא נורא מרימה את הריסים, מפרידה והיא מאוד מאוד שחורה. אני כן ממליצה כן לשים מאסקרה בצורה יפה ומחמיאה, כי כמו שאמרתי, אם אתם לוקחים את זה למקום של הסדרה החדשה בנטפליקס, השחקנית הייתה מאופרת מאוד יפה, זאת אומרת היא תמיד הייתה נראית גם יפה. לגבות, כמו שאתם רואים, אני ממש מעבה אותם ואני מנסה קצת ליישר אותם, אז אני מציירת לעצמי גבה די עבה ודי ישרה שזה יהיה דומה אליה. אני משתמשת בעיפרון כדי לייצר את הצורה, ואז אני משתמשת בג'ל הגבות ממש כהה, הרבה יותר כהה מהגבות שלי, כדי לצבוע את השערות לצבע הרבה יותר כהה. ואז אני בעצם מייצרת את הנמשים על הלחיים. אז כמו שאני תמיד אומרת, לא צריך מוצר מיוחד בשביל נמשים, אני השתמשתי פה בג'ל לגבות. זה גוון, כל מה שיהיה לגבות יהיה גוון טוב לנמשים, כי הוא קצת אפרפר, ואני משתמשת פשוט במברשת ממש ממש דקה, כדי לייצר אותם על הפנים, ואז עם המברשת מייקאפ אני מטשטשת אותם, כדי שזה יראה טבעי ולא שציירתי אותם. אני לוקחת פודרה, גם זאת פודרה מאוד מאוד בהירה, ומקבעת את הכל חייב להיות מט, שלא יהיה פה גלו, כי שוב זה לא איפור ביוטי. עם העיפרון הקצת חומי הזה אני בעצם יוצאת מגבולות השפתיים ואני מנסה לייצר פה את הצורה של השפתיים שהיא תהיה יותר דומה לשחקנית מהצורת שפתיים שלי. אז אני שמה את הפריימר ואז אני לוקחת את הגוון וונגארי, זה מהמותג שלי, אבל אתם יכולים כמובן להשתמש בכל גוון שהוא מין בורד או כהה כזה. ואני לוקחת עם התוחם השקוף שלי טיפה, ואז איתו אני בעצם מייצרת פה את הקו. אז שוב, אתם רוצים שזה יראה קצת מרוח, אם תסתכלו טוב על השפתיים שלה, אז שום דבר לא מחודד ומדויק, זה נראה מאוד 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 טבעי. יש כמה דרכים איך אפשר בעצם לייצר את הלוק הזה בשפתיים, אבל אני חושבת שאיך שעשיתי את זה, זה כזה הכי קל. לא רציתי לעשות משהו יותר מדי מסובך. לוקחת טיפה גוון של הצללות ובעצם מיישנת טיפה מתחת לעיניים, כדי שזה יראה שיש לי קצת קהות שם. ואני כמובן צריכה את העדשות, כי אין לה עיניים בצבע כחול. ואני משלימה את זה עם פאה. יש לי פה פאה שהיא סינתטית וזולה, פשוטה, כאילו מה
הפאות האלה של ה-30 שקלים, אתם רואים שהיא על הפנים, אז הייתי צריכה ממש לסרק אותה. תשמעו, לדעתי לפורים זה עובד, לא צריך להיסחף ולהשקיע יותר מדי כסף. אני בעצם התלבשתי בסמלה הזאת כי זה מזכיר לי את הסצנה המפורסמת של הריקוד שלה, אז אפשר גם להרים ככה את השיער כמו שהיה לה בסצנה, אבל החלטתי דווקא אחר כך לפזר את עצמות, כי בעיניי זה יותר משדר וונסדי, עצמות, אז בסוף הוצאתי אותם. אתם רואים שגם מרחתי עוד קצת אודם כדי שזה יראה כזה גם מרוח כזה ולא מדויק, והנה יש לנו את הלוק של וונסדי, סופר קל. יאללה, חג פורים שמח. I love you guys. ניפגש בסרטון הבא. ביי.